בכדי לבדוק מלאי על מוצרים בצורה יותר כלילה, פיתחנו משהו חדש, נכנסים למוצר, נחפש לדוגמה מליטה סולו. אבל אני רוצה לדעת את כל המלאי של כל הסוגים של מליטה סולו, לא ספציפי. אז פשוט יש לנו כפתור, הצג מלאי. נגדיל את זה. ומה שאנחנו רואים פה, בעצם אנחנו רואים את כל המוצרים של מליטה סולו, ואת העמודות שקיים בהם המלאי. לדוגמה, האקליפטוס 1, סניף ברמת ישי, סניף תל אביב, סניף המחסן הראשי, פגום זה דברים שלא למחירה, ומחסן חיצוני זה מחסן חיצוני שיש לנו בקדמה. אז ככה נוכל, סתם לדוגמה, אנחנו יכולים להסתכל שבמחסן הראשי יש לנו 4 בשורה של מליטה סולו בלק, ואז נוכל למכור לפי זה. ניתן למצוא גם בקופה רושמת מלאי בצורה נוחה. לדוגמה, נחפש מליטה סולו, אנחנו נרצה לראות את כל המליטות סולו שקיימות לנו במלאי. אז פשוט בחלון שנפתח לנו, לעשות הצג במלאי. נגדיל את החלון, ועמודה ראשונה אנחנו נראה את כל המוצרים של הסולו. יש לנו מקט, ברקוד, מלאי כללי זה המלאי הכללי, זה רגע פחות רלוונטי, יותר לפי חנויות. זאת אומרת, אנחנו רואים לדוגמה בחנות באקליפטוס, יש לנו מליטה סולו and milk silver, וכן הלאה. נוכל ממש לראות לפי שורות. מחסן חיצוני זה המחסן החיצוני שיש לנו, פגום זה דברים שהם פחות למחירה, ויש לנו גם את המחסן הראשי ברמת ישי וגם את סניף תל אביב.